אני גם קצת מנחה של הערב הזה, כאילו, אז תודה רבה לפרופסור חנס, ועכשיו אני מזמינה את מר אופן נמרודי, מנכ"ל הכשרת היישוב וחבר הדירקטוריון, לשאת את דבריו. טוב, פרופסור חנס, שופטת אבניאלי, יפה לקרוא לך ככה, מאז שאנחנו ילדים קטנים. זה החבר שלי הטוב, הגאון, אייל ולדמן, חברות וחברים, ערב טוב. אני מרגיש בבית, באמת, כי אני מרגיש שאני מפליג במנהרת זמן. למדתי פה לפני 30 שנה, וקיבלתי את התואר לפני 26 שנה. אני לא מאמין שאני אומר כל כך הרבה שנים, אני מרגיש סבא. זה הבית שלי, קודם כל אני בוגר הפקולטה, מחזור 84. כמו שאמרו פה, סיימתי את הלימודים בהצטיינות יתרה, אמרתי לפרופסור חנס, מה, עבדתי קשה על זה, לפחות טוב אומרים את זה, מזכירים את זה, פעם ב-24 שנים. באולם הזה זכיתי אפילו להופיע לפני 26 שנה במשפט מבוים, שהיה מאוד מפורסם. אב בית הדין היה השופט הגדול, בית המשפט העליון חיים כהן, אלה היו ימים גדולים. התקופה הזו, אני מציין אותה כי היא עיצבה באופן מאוד משמעותי, חלק מאורך החשיבה והפעילות שלי, ושימשה אבן יסוד חשובה מאוד בניהול החיים שלי והעסקים שלי. כאן הבית שלי מאוד סיבה. כי ראש הקתדרה לאומנויות המשפט, הגברת המכובדת, יוזמת הקתדרה, שופטת בדימוס, דפנה אבניאלי, גדלה איתי באיראן, תקשיבו טוב, לפני, בשנות ה-60. אני הייתי בנו של נספח צהל, אלוף משנה יעקב נמרודי, שהיום בן 94, וחברתי השופטת, ביתו של צבי פלד, שהיה מנכ"ל מפעל מרצדס באיראן. שנינו למדנו ביחד בבית הספר הישראלי. רק לעשות לכם אוריינטציה, היום איראן היא האויב מספר אחד. באותם ימים, השאה הפרסי וישראל, זה היה רומן שקשה לתאר את יופיו. אני נולדתי שם, כי אבי התחיל את הקריירה שלו כאיש מוסד באיראן. לימים כשהשאה הפרסי הכיר ביחסים רשמיים עם ישראל, אבי הפך להיות נספח צהל והגיע לדרגת אלוף משנה. אני לא יודע אם אתם יודעים, נספח צהל זה מרגל עם תעודת כשרות. בכל המדינות, לא רק בישראל. אבא שלי כבש את ליבו של השאה בעשייה שלו, ואבא שלי זכה להיות אדריכל היחסים המדהימים בין איראן וישראל של אותם שנים. כך רצה הגורל שאחיותיי ואני נולדנו וחיינו באיראן במשך 13 שנה. למה? השאה היה מצלצל לראש הממשלה בן גוריון, לוי אשכול, גולדה מאיר, והוא אומר, סרהנג נמרודי, סרהנג זה אלוף משנה. הוא לא עוזב, אתם יכולים לקפוץ, הוא נשאר פה. ואנחנו נשארנו בגלל זה 13 שנה. שפר עליי מזלי, ומגיל 7 הייתי צמוד לאבא בפגישות עם גנרלים, בנסיעות מפרכות לקורדיסטן, בפיקוד על המרד הקורדי נגד עיראק. צהל הדריך אז את מולה מוסטפה ברזני, שהיה הראש של הקורדים. באותם ימים ישראל הפכה להיות היצואנית מספר אחד של כל מה שהגיע לאיראן. מטוסים, טנקים, תתי מקלע, ציוד השקיה, בניית סחרים, טפטפות, חקלאות וכו'. במהלך הישיבות והמסעות שלי עם אבא, נכחתי במאות שעות של שיחה ומסע ומתן. הוא היה אומר לי, תשתב ותשתוק ותלמד. וככה היה. היום אם אתה תיקח ילד בן 7 ותגיד לו את זה, ישר הוא יצטרך 10 פסיכולוגים ו-17 ריטלין, הרגת את הילד. אז ככה גדלנו. אני חושב שזה היה לא רע. זו הייתה הקתדרה הפרטית שלי לאמנות המשפט, המנהיגות העסקית והמסע ומתן. אני הייתי התלמיד, ואבא היה המנטור האולטימטיבי. למרות שהוא היה חסר השכלה פורמלית, חוכמתו האישית, האינטליגנציה הרגשית הגבוהה שלו והבנת נפש האדם, הצעידו אותו להצלחות פנומנליות, הן בתחום המודיעיני, כאשר שרת בצבא עשרות שנים, וכן בקריירה העסקית המאוחרת יותר. כשהגברת אבניאלי הציעה לי שהכשרת היישוב תיקח חסות על הקתדרה הזו, הרמתי את הכפפה מיד וללא היסוס, ואני אסביר למה. כשהסתכלתי לאחור על הקריירה שלי, הבנתי שעם כל הרקע הרציני שרכשתי פה בפקולטה, ואחר כך בהרווארד, ב-MBA, עם כל הכבוד לאקדמיה, ויש כבוד, זה לא מספיק. זאת ללא ספק מנה טובה עם מרכיבי בסיס משובחים, אבל החיים הפרקטיים והניסיון הם התבלינים המובחרים, שאם נדע להוסיף אותם במינון נכון, הם יהפכו אותה למנת גורמה, שתגרום לאנשים להתפעל. אומנות המשפט, אומנות המסע ומתן, האומנות העסקית לפעול בתנאי אי-וודאות ומשבר, כולם דורשות שימוש בתבלינים. לתבלינים האלה קוראים בין השאר נחישות, התמדה, עקשנות, תחכום, הגינות, יצירתיות, אומץ ותעוזה.
רק האלה תבלינים יכולים ליצור מנה מנצחת. מה שאנחנו כאן, יחד עם שלל המרצים הנכבדים, ננסה לתת לכם, בנוסף להשכלה האקדמית שרכשתם, אלה התבלינים. מקווה שנצליח להנחיל לכם ניסיון חיים ופיתוח אינטליגנציה רגשית. הסינתזה המיטבית הזו היא לחבר תובנות עמוקות בחיבור אמיתי אל עולם הרגש. זה מה שנקרא בתלמוד, שימו לב לביטוי, חכמי לב, חכמי לב. לדעתי אנשים עם חוכמת לב שיש לה ביטוי במערכת הרגשית יוכלו להניג ולנהל מסעים ומתנים ועסקים בשילוב נכון של שכל ורגש. יש כאלה שיגידו שחלק מהאיכויות האלה הן מולדות ולא ניתנות לרכישה. אני סבור שאלה שיש להם את זה יוכלו לחדד ולהעצים משמעותית את כישוריהם. ומי שלא נולדו עם הכישורים האלה, בילט אין, יוכלו לרכוש כלים מעניינים וביטחון עצמי להתחיל את המסע העסקי שלהם ברגל ימין. ועכשיו כשאתם מבינים מאיזה מורשת צמחתי ואת הרקע ההיסטורי, אתם יכולים להבין למה קפצתי למציאה ואמרתי, אני פה, אנחנו נעזור לך ונתרום. כמה מילים על החברה שלי, ממש קצר, הכשרת היישוב היא החברה הוותיקה ביותר בישראל. נוסדה לפני, לא תאמינו, 110 שנה. 110 שנה, הרבה לפני מלחמת העולם הראשונה. החברה הזאת קנתה קרקעות להגשים את החלום הציוני של הרצל, והייתה בעלים של רבע מהקרקעות של ישראל, ביחד עם קק"ל. לימים היא נמכרה, אנחנו קנינו אותה לפני 35 שנה, ועד היום ה-DNA שלה נשאר לבנות את מדינת ישראל עם מהדורה מודרנית, תוחכמת, גדולה. אנחנו יזמים גדולים, ואנחנו מאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים. ועכשיו, כיוון שאנחנו מארחים הערב פאנל בנושא חברה וטכנולוגיה, אני רק אגיד, א', אני לא טכנולוג בכלל. כשאייל מנסה להבין לי, מנסה להסביר למה הם עושים במלנוקס, אני עושה לו כן, כן, כן עם הראש, אבל האמת שאני לא מבין כלום. אבל טכנולוגיה היא אולי התחום העצום והדינמי יותר בתקופה שבה אנו חיים. היא יוצרת אפשרויות נפלאות וחסרות תקדים, שמייעלות הכלכלה, התרבות והחברה, ובעיקר משפרות את חיינו בטור הנדסי עולה. מצד שני, ככל שהטכנולוגיה משתכללת, כך גדל גם לדוגמה האיום על הפרטיות שלנו. כי לצד התרומה האדירה של פיתוחים טכנולוגיים, הם גם מאפשרים לאסוף עלינו מידע, להעביר אותו, להצליב אותו, לאבד אותו, לסחור בו, ואפילו להשפיע על מערכות בחירות באופן לא הוגן. המדינה עושה את זה, התאגידים עושים את זה, ואנחנו עושים את זה בעצמנו, כשאנחנו חושפים את עצמנו ברשתות החברתיות, והכל נעשה בהיקפים עצומים ובקלות בלתי נסבלת. ככלל, קיים דיסוננס עמוק ומאתגר בין עולם הטכנולוגיה, שמעצם טבעו דואר קדימה, שובר מוסכמות וממציא את עצמו באופן מהפכני, שטרם נראה כמותו בהיסטוריה, לבין עולם המשפט, שהוא בדיוק הפוך, הוא מבוסס על תהליכים איטיים, על נורמות שנטבעו לפני 5,000 שנה, 10 הדיברות, ושוכללו במאות חוקים, פסקי דין ותקדימים. מטבע הדברים, המשפט איטי ומזכיר את הצו, והוא לא יכול להשיג את המהירות שבה מדלגת הטכנולוגיה, הארנב. הדיסוננס הזה יוצר בעיות נורמטיביות חדשניות. ולעניות דעתי מצווה על עולם המשפט, בתי המחוקקים, בתי המשפט והרשות המבצעת להתקדם במהירות ולבצע את המה הנדרשת. האתגר הגדול הוא, ככה אני מגדיר את זה, לתת לטכנולוגיה מרחב לשעות קדימה, אך בד בבד לשים כיפת ברזל כדי להגן על זכויות האדם. במהלך מסע החוכמה הטכנולוגי שלי, שהוא נמוך, קראתי מאמר מהלב של מיכאל בירנהק, שהוא פרופסור פה. לדבריו, פיתוח הבעיה תמון בשילוב של הסדרה משפטית עם פתרונות טכנולוגיים ועם כלים ארגוניים. הוא קורא לזה, לפתרון הזה, Privacy by Design. מה המשמעות? לעצב את הטכנולוגיה כך שהיא תכלול מראש את היבטי הפרטיות ותתייחס אליהם. כמו במילים אחרות, עיצוב טכנולוגיה ידידותית לפרטיות. דוגמה, אפליקציית הוואטסאפ. שעוצבה טכנולוגית כך שהיא כוללת אפשרות שכל מי שמחובר אליה יוכל לראות מתי נראינו לאחרונה וגם ידע שקראנו את הדעתו כאבי הכחול הידוע. מצד שני, גם מאפשרת לך לחסום את האפשרות שידעו מה אתה עושה. הדיזיין פה הקדים מצב של תביעות על הגנת הפרטיות. כך או אחרת, הרעיון הוא, ואני בטח לא יודע איך לפתור את זה, במערכת היחסי המורכבת בין המשפט לטכנולוגיה הדינמית, במקום להיאבק אחד בשני, הם צריכים למצוא פתרון לשלב ידיים. זהו, סיימתי. אני מאחל לכולכם הנאה גדולה מהלימוד האקדמי המשודרג.
המטובל והסיסי, בהצלחה.